למה אני עושה מילואים? קודם כל זאת המדינה שלי. אני מקבל צו, דבר ראשון, מאותו רגע יש לי חיוך על הפנים, אני יודע, יש עוד מעט מילואים. או שאני במילואים, או שאני לפני מילואים, או שאני אחרי מילואים, אבל אין אף פעם שלא קורה משהו ליד המילואים. מילואים זה מצד אחד שליחות, הגשמה, מצד שני כיף גדול. כי רואים חבר'ה, שנים, כי שוברים שגרה, כי לפעמים עושים משהו משמעותי. מה זה? זה משפחה, זה חיילים, זה חברים. זה חלק מתעודת זהות. השייכות הזאת לגדוד, יותר לפלוגה כמובן, זה חלק מהזהות שלך. זה הכל. אני שוב מתאהב, משחק עם הלב, בלילות בלי שינה. זה כיף להגיע למילואים, לשבת עם חברים, לשמוע, להתעדכן. זה הכיף. זה פשוט לעצור הכל, וכשקוראים לך אתה בא. אני שוב מתכנב, רק לראות מרחוק. מהרגע שהם מקבלים את הצו, מתחילים כבר לדבר, והוואטסאפ יותר גועש, מה קורה, מתי המילואים ואיך מגיעים. ומאותו רגע זה כבר אווירה אחרת. אתה שמח, כי אתה פוגש אנשים שטוב לך להיות איתם, שהרבה זמן לא היית איתם. יכול להיות שכל השנה אפילו יכולים לא לדבר, אבל ככה לפני המילואים שמקבלים את הצו, כולם מתחילים להתחבר ולהתכתב ולחכות ולהמתין עד שנתראה ועד שנבלה את הזמן ביחד. זה בעצם מפגשים קצרים, אבל לאורך מספר שנים. אחרי כמה זמן שאתה צובר, מה שאתה צובר לאורך השנים, זה מלחמת לבנון השנייה, והקווים שעשינו, וכל מה שעברנו, זה איכשהו מחבר אותך לדברים כאלה, שזה הרבה יותר גדול מזה. זה אנשים שבאים לתת מעצמם, משאירים את הכל בבית, העבודה, יש לנו חבר'ה עצמאיים, חבר'ה שקשה להם לבוא באמת למילואים, אבל בכל זאת מגיעים כדי לתרום ולתת. במקום שלה ואני עולה. אתה רואה, מקטון עד גדול, כולם משנסים מותניים, וכל האווירה שלו ביחד, ואחד נותן יד לשני. אם מישהו קשה לו, אם מישהו לא מרגיש זה, השני ישר יקפוץ ויעזור, ולהפך. כולם עובדים, כולם נותנים את הכתף, ומבצעים את העבודה. מהר, טוב, איכותי, ועוד יש זמן ללכת אחרי זה למסעדה לאכול. זה ממש משפחה קטנה שככה, באמת, כולנו אחד עם השני. זה כיף לראות את זה, וכיף להרגיש את זה, וכיף גם להיות חלק מזה. חייל שבא והוא רוצה, ואני בא כי אני רוצה, אז כל השירות, וכמובן כל התפקוד והביצועים והעמידה במטרות, הכל ברמה הרבה יותר גבוהה. יש לנו 100% התייצבות. שזה דבר משוגע, כי אנשים מגיעים מכל הארץ. יש לכידות מאוד גבוהה, יש תחושה של ביחד. ואת מלחמת לבנון השנייה, או כל מצב אחר שצריך להגיע למילואים, כולם מגיעים. אני לא יודע איך זה עובד ביחידות אחרות, אם זה ברמה הזאת, אבל אצלנו כולם מגיעים. המקצועיות קיימת, היא נמצאת, ובכל אימון אתה לומד משהו חדש. יש בחטיבה תחושה של שיפור, של הבנה, של ראייה קדימה. אני חושב שזה מה שעושה את המקום הזה אחר מבחינתי, שאני מוכן להגיע אליו, כי אני מרגיש שיש התייחסות. זאת אומרת, לא לוותר, להגיד, אנחנו עייפים, נלך לישון, אנחנו לא נשלים את זה עד הסוף, אף אחד לא רואה. זה הנקודה החשובה, וזה מה שמושך את האנשים, וזה מה שכיף. זה מה שהופך את זה להרגשה של בית. תן לשים את הראש על דיונה, תן למוזות קצת לראות. רק במילואים אתה יכול באמצע אימון או באמצע איזה משהו חשוב לזרוק איזה בדיחה על הילדים, שהילדים שלך פתאום עשו איזה משהו מצחיק וכולם פתאום יגחכו מזה. יש אווירה כזאת שלא משנה מה תגיד, כולם יתפוצצו מצחוק. יש את הבדיחות של המילואים שאפשר לספר אותם גם 50 פעם, וכל פעם, או להיזכר באיזה אירוע שהיה, רק אומרים את המילת קוד, וישר כולם מתפוצצים מצחוק. קח את הזמן ו-take it easy, שום דבר פה לא בוער. לא פעם ולא פעמיים, היינו מקימים סוג של קבוצות תמיכה שמדברים על החמות. יש בלי סוף דברים. אם זה שמפדחים מפקדים או קצינים, לוקחים להם את הדרגות, או שעושים סתם שטויות, יש לפעמים פלוגה שלמה נכנסת למצב כפית שכל מה שאומרים, כל הפלוגה מתפוצצת מצחוק. זה מצחיק, כי אנשים מצחיקים מסביב. כולם באים עם מצב רוח, כולם באים טעונים בחוויות, מהחיים, מהזה. לא יודע, זה אווירה מיוחדת ונחמדה. אז בין טיל לבין רקטה, ולתפוס לי להתפוצץ.
ישבנו בשקם הישן בצאלים, כמעט יום שלם, חבורה של חברים, בלי חיילים על הראש, בלי מה לעשות, סתם החופשה הכי טובה שאי פעם הייתה לי. החברים הכי טובים זה החברים מהמילואים. אנחנו נפגשים, אנחנו מכירים את המשפחות אחד של השני. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר. זאת אומרת, חברים, תמיד אמרנו שהחבר'ה מהמילואים, אם אתה צריך משהו, יש לך על מי לסמוך. וזה אנשים יקרים, וזה אנשים, אני חושב שזה מהטובים בארץ. כמה שזה קלישאתי, זה היום משפחה, אין מה לעשות. אחרי השנים ביחד, זה משפחה לכל דבר. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב. אתה עושה את זה כי צריך לעשות את זה, כי חייב לעשות את זה, ולאט לאט זה הופך להיות גם שאתה אוהב לעשות את זה. אז זה הכל מתחבר ביחד. לי זה ברור שזה גם שליחות וגם ציונות וגם מחויבות וגם איכשהו דרך להחזיר לחברה. זכות וחובה. זה זכות בשבילי, וזה גם חובה. זו התשובה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות. כל איזה תקופה הבאה מישהו מוריד לנו כפה ומנסה להעלים אותנו מהמפה. ועכשיו, שיש לנו את המדינה הזאת, אי אפשר לעשות את זה יותר. בגלל זה, אי אפשר. מישהו שלח לי מתנות קטנות. כשאתה עומד שם על הגבול ומסתכל אחורה ורואה את האורות של מדינת ישראל ואתה יודע למה אתה נמצא שם ועל מה אתה נלחם, זה משהו שנותן לך את הכוח להמשיך. להיות האני האמיתי שלך באמת, כמו שאתה, בלי פוזות, בלי... יש דברים שאתה יכול להיות רק במילואים. זה הכל משפחה, זה הכל נשאר בפנים, מה שקורה במילואים, נשאר במילואים, שום דבר לא יוצא. לכן מרשים לעצמנו הרבה יותר, וזה חלק מהכיף. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. זה משהו שמי שלא היה שם לא מבין את זה. בקצה צריך שיהיה מישהו שישמור וידאג למדינה, והם מרגישים את מלוא האחריות, ועושים את זה לא בכבדות, אלא בשמחה.